שאתה מקום לצום מחדש ומטורף. יש לי את הפחית של פסטיבל. מסתכל, אתה רואה את הפסטיבל? קודם כל אני אוהב אותך. אתה. בוא נראה אם זה טעים, כמו מה שכולכם אומרים. הוא מעורר. פסטיבל אתה מקצוען. אהבתי. פסטיבל אתה מקצוען, אחד המקצוענים. תעשה עוד הגרלה תעשה עוד שיתוף עם אקסל. טעים רצח. יאללה, let's go. אם אתם עושים לבן, זה המשקה. תענוג. יאללה, פסטיבל אוהב אותך ותעשה עוד שיתוף. יאללה, ביי.